טוב, ערב טוב לכולן, לכולם. אתם על הרצאה מספר 65 ונותנים הרצאה, אני דרור קהנוביץ'. ברוכים הבאים, תודה שאתם מצטרפים להרצאות, ותודה לכל האנשים מברך את כל האנשים החדשים שהגיעו להרצאה הזאת, בטח רובם ממועדון מיני. אנחנו פעם בשבועיים נפגשים פה בזום בימי חמישי ב-9 בערב, בדרך כלל פעם בשבועיים, ומדברים על דברים שקשורים בהיסטוריה. היום נדבר קצת גם על היסטוריה ועל עולם הרכב. אני מקווה שההרצאה הזאת גם תהיה מעניינת לחובבי ההיסטוריה וגם תהיה מעניינת לחובבי המיני וחובבי הרכב. אני דרור קהנוביץ' ותכף אנחנו מתחילים. איפה אפשר למצוא אותנו? אז יש לנו ערוץ, יש לנו קבוצת פייסבוק שנקראת נותנים הרצאה, דרור קהנוביץ'. אתם מוזמנים להיכנס לקבוצה ושם עולות ההודעות על ההרצאות הקרובות, אפשר לקיים דיונים על הרצאות שעלו, על הקלטות של הרצאות קודמות, הכל אפשר למצוא שם. יש לנו עמוד אינסטגרם שנקרא נותנים הר, שאני מעלה לשם תכנים לאורך השבוע, מי שיכול היה לראות השבוע את הסטוריז והרילס שהעליתי בנושא מיני. יש לנו גם כל ההרצאות האלה אפשר למצוא בערוץ היוטיוב של נותנים הרצאה, כרגע עומד על 957 עוקבים, אני מקווה שעד ההרצאה הבאה בשבועיים הקרובים נעבור כבר את 1,000 עוקבים, מקווה להגיע ליעד הזה. בכל מקרה אתם מוזמנים להיכנס לשם ותמצאו את כל 64 ההרצאות הקודמות, את כל ההקלטות של ההרצאות שלנו, תוכלו למצוא, ואפשר לשבת שעות רבות ולצפות, להזין להרצאות. אתם מוזמנים כמעט על כל נושא, בעיקר על היסטוריה, קצת גיאוגרפיה, פוליטיקה, גיאופוליטיקה, תופעות טבע, כל מיני. אז הרצאה האחרונה שלנו של הפנתרים השחורים הייתה לפני שבועיים, לפני זה צפון קוריאה, ג'יבוטי, ילדי טהרן, היו לנו הרבה הרצאות והרבה נושאים. ואם הגעתם לפה דרך היוטיוב, הגעתם להקלטה של ההרצאה הזאת, אז פה למטה בתיאור הסרטון תמצאו גם קישור לקבוצת הוואטסאפ השקטה, רק אני מפרסם שם הודעות, בדרך כלל בתחילת השבוע לפני ההרצאה אני מפרסם את נושא ההרצאה ואת הקישור לזום, וביום חמישי בבוקר או משהו כזה מפרסם תזכורת להרצאה. זה הכל, אתם מוזמנים להיכנס לקבוצת הוואטסאפ, יש שם כבר כמה מאות אנשים, ואחרי ההרצאה אני מעלה לשם גם קישור להקלטה של ההרצאה למי שהחמיץ או רוצה לצפות שוב. מה עוד? אני אשמח מאוד אם תיכנסו לערוץ היוטיוב, תלחצו על סאבסקרייב, תגיבו, אני מאוד נהנה לקרוא את התגובות שלכם, גם מחמאות, גם תיקונים. יש לי טעויות, אני לא חף מטעויות, לא תוך כדי השידור גם לפעמים שוכח דברים, אני שמח שמתקנים אותי ומודה ומברך על כל תיקון וכל תיקון טעות. אני מודה למי שמתקן אותי, מי שרוצה להוסיף הערות, לעשות שייר לדברים, אני אשמח מאוד. בכלל אתם יכולים את כל הכישורים האלה לשתף עם עוד אנשים, אני אשמח מאוד. אז אמרתי, יש פה אנשים שהם גם הגיעו ממועדון מיני, חברים שלי מהמועדון, כי זה כמו שאומרים בכובע השני שלי, אני לא רק מרצה וגם עורך דין, אני גם מנהל במועדון מיני ישראל, מועדון חברים שבו אנחנו בעלי מיני, בעלי ובעלות מיני, נפגשים מדי פעם, עושים טיולים, מפגשים. זה למשל תמונה מחגיגות 60 השנה למיני בקיץ 2019, חגיגות 60 השנה של למיני שנערכו פה בישראל, מפגש מאוד מאוד גדול, ואנחנו, יש פה תמונה מאחד הטיולים שלנו במבוא חמה, חמת גדר. אנחנו חורשים את הארץ בטיולים, במפגשים, ואפשר לראות שיירות של מיני, זה אכן מראה מלבב, כי אני שותף לאהבה של המותג הזה, והיום אני אספר לכם למה, מה המקורות, מאיפה נולד המותג הזה מיני, מאיפה נולדה המכונית הזאת. ובמהלך השבוע האחרון, מאז שפרסמתי שאני
אתן את ההרצאה הזאת, אז שלחו לי כל מיני אנשים, שלחו לי תמונות שלהם כילדים, לכל אחד יש איזה זיכרון של מיני, כמו מיכל, מיכל קהלני, ששלחה לי את התמונות הנהדרות האלה, של המיני המשפחתית שלהם, היא פה במושב האחורי, מציצה פה בחלון האחורי מאחור, אמרתי לה שזה נראה כמו פרסומת, אמא של הלבושה כל כך אלגנטי, וזה באמת תמונה מאוד מאוד יפה, כן, לכל אחד יש בערך זיכרון, מי שגדל בשנות ה-60, ה-70, זיכרון מהמכונית הזאת, מי שהכיר את המכוניות האלה, זו אכן מכונית מופלאה, והיום נלמד עליה, בכל מקרה, הבה נתחיל. שאלתי את השאלה כשפרסמתי את ההרצאה, איך כל זה קשור לבן גוריון ולגמל עבד אל-נאצר שליט מצרים, אז הכל מתחיל מאוקטובר 1956, במה שקרוי בעולם משבר סואץ, או אצלנו מבצע סיני, או מבצע קדש, או מלחמת סיני, באוקטובר 56 בעצם יש תוכנית סודית של ישראל, בריטניה וצרפת להשתלט על תעלת סואץ ועל סיני. בריטניה וצרפת דואגות מזה שנאצר, שליט מצרים, הלאים את התעלה, בעצם התעלה הייתה, למרות שמצרים קיבלה עצמאות, התעלה הייתה בשליטת חברה בריטית, ותעלת סואץ, שהייתה נתיב שייט מהחשובים בעולם והחשוב ביותר לבריטים, ונאצר הלאים את התעלה, נאצר עלה לשלטון כחלק ממהפכת הקצינים במצרים, וב-1950 וקצת לפני הוא הלאים את התעלה, הוא הפך אותה לרכוש של, של ממשלת מצרים, וזה מאוד מדאיג את הבריטים והצרפתים, והם רוצים להחזיר לעצמם את הנכס הזה, והם קושרים עם ישראל איזשהו קשר, שבו ישראל תתקוף את סיני, תפלוש לסיני, ותגיע עד התעלה, ואז ייכנסו הכוחות הבריטים והצרפתים כביכול לשמור על, להשכין שלום ולשמור על השלום, ויתפסו את התעלה. כן, וזה קורה ב-1956, והתוכנית הזו הייתה די מוצלחת מבחינת ישראל. ישראל כבשה את חצי האי סיני די יחסית בקלות, והגיע ממש כמעט התעלת סואץ, ואז הגיעו הכוחות הבריטים והצרפתים שנחתו באזור. כן, פטרולים הגיעו לתעלת סואץ, יש פה את הכותרת של הארץ. כוחות ישראל הלמו בריכוזי פדיון במצרים, תפסו עמדות מדרום מזרח לתעלת סואץ, וזה קורה באוקטובר 1956, אלא שאז האמריקאים התערבו, עצרו את הצרפתים והבריטים ואמרו לישראל, בבקשה תתפני מחצי האי סיני. וישראל התפנתה מחצי האי סיני, בעצם מבצע סיני הסתיים בחזרה שלנו לגבול הבינלאומי ופינוי של סיני. עכשיו, מה שקורה בעקבות זה, נאצר חסם את התעלה. הוא חסם את התעלה למעבר של אוניות, בעיקר אוניות בריטיות וצרפתיות, ובעצם לא מאפשר העברה של נפט, לא מאפשר מסחר לבריטים, וזה גורם לקיצוב ומחסור בנפט, בדלק, בבריטניה ובצרפת. בעצם יש אמברגו של נפט על בריטניה וצרפת, וגורם שם למשבר נפט. אפשר לראות פה את הקריקטורה מהעיתונים הבריטיים של נאצר שסוגר כאילו את הברז של תעלת סואץ וסוגר את את הנפט, והבריטים עומדים פה, האירופאים, האמריקאים, כולם עומדים ומתחננים לנפט. גם פה את הסגירה של תחנות הדלק הצרפתיות בצרפת, בעצם נאצר נקם בצרפת ובריטניה, בעצם עצר להם את אספקת הנפט. משבר הנפט הזה, כן, אפשר לראות, motorists, זה ב-1956, motorists panic as petrol rations loom, כן, יש קיצוב בדלק, כדי לקנות דלק בבריטניה, אתה צריך, כל נהג קיבל פנקס תלושים, שלחודש אפשר היה לקבל כמות מוגבלת של דלק, ובעצם המכוניות מושבתות.
מה שזה גורם לבריטניה, בבריטניה זה גורם לעצירה של התנועה, כי אין דלק ואנשים כמעט לא נוסעים, וזה גורם לזה שהציבור בבריטניה התחיל לחפש מכוניות קטנות וחסכוניות, ובאותה תקופה מי שמגיבים הכי מהר זה הגרמנים. גרמניה אחרי מלחמת העולם השנייה הורשתה, זאת אומרת כבר לא הורשתה לייצר נשק, מפעלי הנשק שלה, מפעלי המטוסים בעיקר, מושבתים, אבל צריך להפעיל אותם ולהפעיל את הכלכלה הגרמנית. בהתחלה זה תחת הצבא הבריטי ואחר כך תחת שלטון בריטי, ולאט לאט זה נמסר לגרמנים, ובעצם מעבירים את מכוניות המטוסים, את מפעלי המטוסים לייצר מכוניות נוסעים, והם מייצרים מכוניות שבגרמניה, אז זה, גרמניה סבלה ממשבר כלכלי, מכוניות קטנטנות, מיקרו קארז או בבל קארז, כמו שהן קרויות בבריטניה, מכוניות בועה, כן, בגלל הצורה הזאת, ומכוניות קטנטנות וחסכוניות. אז אנחנו רואים פה את ההנקל, הנקל קבינה בבל קאר, ואת המסר שמיט, מפעל מסר שמיט, מפעל המטוסים, כן, אחת המכוניות המוזרות ביותר, שעוצבה גם בהשראת המטוסים של מסר שמיט, עם מקום לשני נוסעים, שנוסעים, יושבים אחד מאחורי השני, עם מנוע של 200 או 250 סמ"ק, מכוניות קטנטנות, חסכוניות, עם שלושה גלגלים, הן נחשבו מבחינת רישוי בבריטניה כאופנוע, אופנוע, ואז הביטוח והרישוי היו הרבה יותר זולים, היו זולות מאוד להחזקה, לתיקון, מאוד פשוטות. אפשר לראות פה את ה-BMW, BMW איזטה, כן, מפעל BMW ייצר אותה, מפעל BMW גם במקור היה מפעל מטוסים, כפי שמלמד הסמל שלו, אם לא שמתם לב אף פעם, הביירישה מוטור אנד ורק, מפעל המנועים הבווארי, בעצם הסמל שלו ב-1916 הוא קם, נראה כמו מדחף של מטוס שמסתובב, אם לא ידעתם. אנחנו נחזור ל-BMW בהמשך ההרצאה הזאת ונראה אותה בפרק השני של מיני. בכל מקרה, הציבור בבריטניה מעדיף מכוניות קטנות, זולות וחסכוניות, ולבריטים אין תשובה לזה, אז קונים מכוניות גרמניות, עד ב-BMC, British Motor Corporation, נדבר על החברה הזאת שהוקמה, פונים למהנדס הרכב אלק איסיגוניס, שהיה מהנדס בריטי ממוצא יווני, כמו שהשם שלו מלמד אותנו, בעצם נפטר ב-1988 והוא אבי המיני, והם פונים אליו, BMC היה מיזוג ב-1952 בין שני מפעלים, בין מוריס לאוסטין, והם יצרו את הבריטיש מוטור קורפוריישן. לכן גם אנחנו נראה שמיני מקבל את שני שמות, גם מוריס וגם אוסטין, כי הם שיווקו את אותן מכוניות תחת מותגים שונים, תחת מותג מוריס ותחת מותג אוסטין, והם פונים לאלק איסיגוניס ואומרים תכנן לנו מכונית, הוא היה מהנדס גאון, והם רוצים מקסימום מרחב פנימי, מידות מינימליות, אומרים שהיא תיכנס לקופסה באורך 3 מטר, גובה 1.20 מטר ורוחב 1.20 מטר, זה כמעט, הוא כמעט מצליח לעמוד במידות האלה, מקום ל4 נוסעים ומטען, אפילו 5 נכנסים שם, שיהיה לה תכונות ניהוג טובות, צריכה דלק נמוכה ולשמור על המחיר נמוך. והוא איכשהו מסרטט את זה, ממש ההגדה אומרת שסרטט את זה על מפית של מסעדה, את התכנון המקורי של מיני, אבל הוא בעצם מדבר על תכנון הפשוט ביותר שאפשר לתכנן, והסרטוטים הראשונים של מיני היו כאלה, של אלק איסיגוניס, כדי להקטין את האורך ולהגדיל את הנוסעים, להגדיל את השטח לנוסעים, הוא החליט להציב את המנוע לרוחב, היום זו תצורה מאוד מקובלת, הנעה קדמית ומנוע רוחבי, כדי להקטין את הבליטה הזו של המנוע, אבל אז זה לא הייתה המכונית הראשונה עם מנוע רוחבי, אבל זו הייתה אחת המכוניות הראשונות בייצור המוני שהצליחה מאוד לנצל את המנוע הרוחבי כדי להקטין את תא המנוע ולהגדיל את תא הנוסעים. הוא עושה עוד כל מיני שינויים, אנחנו רואים פה את המנוע לרוחב, ובעצם התכנון הגאוני שלה בעצם נתן מקסימום מקום לנוסעים עם מינימום מקום למנוע,
ומקסימום מקום שאפשר להכניס גם מטען. מטען נכנס גם מתחת למושב האחורי וגם בתא המטען האחורי. המנוע, כמו שאתם יכולים לראות, את ידית ההילוכים פה, היא בעצם מחוברת לתיבת הילוכים שנמצאת מתחת למנוע, ממש בעוקת השמן. הוא חיבר בעצם את ה... כדי להקטין את, ה... את האורך של המנוע, ובמקרה זה את הרוחב שלו, את תיבת ההילוכים הוא מיקם מתחת למנוע, והיא השתמשה באותו שמן של המנוע. היום זה דבר שלא היה נעשה, כי תיבות הילוכים צריכות סיכוך אחר, אבל באותם ימים זה היה אפשרי. בעצם עוקת השמן הכילה גם את תיבת ההילוכים של הרכב, וככה אפשר להקטין את המנוע כמה שיותר, לקצר אותו. את המצנן, את הרדיאטור, הוא מציב בצד המנוע, לא מלפני המנוע, בצד המנוע, שוב להקטין כמה שיותר את תא המנוע. אנחנו רואים פה את הרדיאטור, את המצנן בצד המנוע, הוא בעצם פונה הצידה. כל המיני, הרדיאטור שלהם, המיני המקוריות, הקלאסיות, הרדיאטור נמצא משמאל, לא נמצא מלפנים. מערכת מתלים, גם הוא הולך על הפשוט והזול ביותר, מתלים נפרדים, מה שאז לא היה דבר נפוץ, כן? מתלים נפרדים, הכוונה היא שכל פינה של הרכב יש לה בולם נפרד, ובמקום קפיצים משתמשים בקונוסים מגומי כדי להקטין את העלויות. הקונוסים האלה או הפומפות, כמו שקוראים להם אנשי המיני, אנשי המיני הקלאסיות שמחפשים כאלה כשהפומפות האלה מתבלות, הגומי מתבלה, בעצם שימשו כקפיץ של הרכב. היה בולם שבולם את הזעזועים ומקטין את התנועה, אבל במקום קפיץ משתמשים בבולם גומי שמורכב מלפנים בצורה אנכית ומאחור בצורה אופקית, ובעצם זו מערכת הקפיצים של הרכב. אפשר לראות פה את התמונה של אליקי סיגוניס יושב בדגם רכב החתוך בעצם, שמראה לנו את הגאונות של כמה מהרכב הזה משמש לתא הנוסעים לעומת הדברים האחרים, בעצם כמה שימושי הוא הרכב הזה. כן, לוח השעונים מאוד מאוד בסיסי, ממוקם באמצע, תזכרו את זה, כי אנחנו נראה את המוטיב הזה הולך עד היום איתנו במיני. לוח השעונים במרכז הדשבורד, במרכז חזית הרכב, אבל כמה שיותר פשוט וכמה שיותר חסכוני וזול לייצור. מידות מאוד מאוד קטנות, אורך 2.036 מטר, סליחה, האורך 3 מטר ו-5 סנטימטר, סליחה, בסיס הגלגלים, המרחק ממרכז הגלגל הקדמי למרכז הגלגל האחורי, שזה בעצם כמה שטח מתוך זה נשאר לנוסעים, 2 מטר ו-3.6 סנטימטר, הגובה 1.35 מטר ורוחב 1.41 מטר, גלגלים בגודל בקוטר של 10 אינץ', זה משהו שלא נשמע היום, והמשקל שלה בסך הכל 580 קילוגרם, מכונית מאוד מאוד קטנה, מאוד מאוד חסכונית וקלה, ככל שיש פחות משקל, הרכב יותר חסכוני, וכן, אפשר לראות את המיני של אז לעומת המיני של היום, איך הם נראות, זו המיני שמשווקת היום, שנחשבת רכב קטן, כן, זה רכב קטן וצפוף, לי יש כזאת, וככה נראתה המיני המקורית, זה לא 2.036, זה רק בסיס הגלגלים, 3.05 זה האורך, יש פה טעות, בסדר. בכל מקרה, ככה זה נראה, וככה התקדמנו ב-60 שנה. אליקי סיגוניס, שוב, כדי להקטין את העלויות, משתמש במנוע, אחד המנועים האגדיים של, והנפוצים ביותר של BMC, מנוע סדרה A, במקור 850 סמ"ק בסך הכל, 848 סמ"ק, אתם רואים פה את הרדיאטור בצד המנוע, והוא בעצם שימש את המיני ב-BMC מ-1951 עד 2000, אבל ב-1959 זו חלק מהשקת המיני או האוסטין 7, כמו שהיא נקראת במקור, בעצם BMC הראו את כל הציוד הזה וכל האנשים פה מסביב, 5 אנשים, איך הם יכולים להיכנס כולם על ציודם לתוך המיני, ובעצם מדגימים את זה לקהל,
איך הם נכנסים למכונית המהפכנית הזאת. The Incredible Austin 7, אומרת הכותרת, הכרזה, אפשר לראות פה פרסומת משנות ה-60 למיני. He's back. He's got it. It's super. Here is the revolutionary Morris Mini Miner. The engine is mounted across the car so that it can take 4 people in comfort with all their luggage. Yeah. Look how much room there is. You can put things under the back seat, in the door compartments, and in the large trunk. See how easy the Morris Mini Miner is to park. It reaches 70 miles an hour, and it does 50 miles to the gallon. 4-wheel independent suspension gives big car smoothness. The quality first Morris Mini Miner is the perfect family car. כן, אז סליחה, רגע, כן. בכל מקרה, האוסטין 7 או האוסטין מיני או המוריס מיני מיינור, זו המרק 1, הסימן 1, דגם ראשון, הוצגה באוגוסט 1959, ובעצם הדגם מרק 1, בעצם היום נחשב הנחשק ביותר מבחינת אספנות, יוצר עד 1967, אחר כך התחלף במרק 2, מרק 3, ובעצם היו 7 דורות למיני הקלאסית, 7 עם שינויים. אמרתי, מנוע 848 סמ"ק, שזה היום נשמע כמו מנוע של אופנוע, 34 כוחות סוס בסך הכל, היום מכונית משפחתית, לפחות 120-130 כוח סוס, והגיע לכ-115 קמ"ש, אני מוסיף ביום טוב ובירידה עם רוח גבית, או 71 מייל, חלונות קדמיים, חלונות הזזה במקור, במרק 1 יש חלונות הזזה, וצירי דלתות חיצוניים, עוד דבר שאנחנו נדבר עליו, שימו לב לכיפופים האלה של הפלדה, החיבורים של הפלדה הם חיבורים חיצוניים, הריתוחים נעשים מבחוץ, בעצם לוקחים 2 לוחות פלדה, ובמקום לרתח אותם בפנים, כלפי פנים, מרתחים אותם החוצה, שיטה הרבה יותר זולה לייצור, והרבה יותר פשוטה לתיקון, זו מכונית זולה, זולה לייצור וזולה לתיקון. אפשר לראות פה את אלק איסיגוניס עם עם המיני האוסטין 7 והמיני מיינור הראשונות שיוצרו. הדגם הזה, ה-621 AOK, 621 AOK, זה הדגם הראשון שירד מייצור באוגוסט 1959, הוא מעולם לא נמכר, הוא מוצב היום במוזיאון הרכב הבריטי בגיידון, צפונית ללונדון, אתם בכלל מוזמנים לבקר שם, כדאי לבקר שם, זה אם אתם חובבי רכב ונהיגה, אז יוצאים צפונה מלונדון, אז אפשר להגיע למפעל מיני באוקספורד, אחר כך אפשר להמשיך לסילבסטון, מסלול המרוצים ולמוזיאון בסילבסטון, ולידו נמצא מוזיאון הרכב הבריטי בגיידון, בריטניה, מוזמן כל חובב רכב וכל חובב מכוניות בריטיות מוזמן לבקר שם. שוב אפשר לראות את הריתוחים האלה, חיבורי הפלדה מחוץ לרכב, בעצם חיצוניים, ואנחנו נחזור לזה כי זה מאפיין שמופיע במיני עד היום, הפס הזה האלכסוני פה בכנף הקדמית, תזכרו אותו. גלגלי ה-10 אינץ' הקטנטנים מספיקים, מקטינים כמה שיותר את הגלגלים, את החישוקים של 10 אינץ', מקטינים כמה שיותר את הגלגלים כדי, כי הם תופסים מקום במכונית, וככל שאנחנו נקטין אותם, בעצם יהיה יותר מקום לתא המנוע, יהיה יותר מקום למטען פה, יהיה יותר מקום לרגליים של הנהג והנוסע, וככה אפשר להגדיל את המרחב הפנימי. זה בעצם, תחשבו, ב-1959 איסיגוניס הנדס דברים שעד היום משתמשים בהם. כן, אמרתי שהייצור של מיני היה ייצור יחסית זול ופשוט, אפשר לראות פה את חלקי הפלדה שמולחמים ביחד בהלחמות פשוטות, הנה לוקחים את הכנף האחורית שמחוברת למפתנים, פשוט מרתחים אותה מבחוץ, הרבה יותר פשוט לעשות את זה והרבה יותר זול ומהיר לייצר ככה את המיני. וכך הוא הגיע למחיר יחסית נמוך והפך את הרכב לרכב עממי ומצליח מאוד. כן.
בכל מקרה, אנחנו רואים פה פרסומת מ-1961, כן, אוסטין 7, that's pretty hot, כן, out of the ordinary, כן, לא רגילה. עוד גרסאות שב-1960 נוצרו, זה המיני קאנטרימן או המוריס טראבלר, בעצם מין מכונית סטיישן, אבל עם שתי דלתות, לא עם דלתות אחוריות, בעצם עם מרכב מוארך לאחור, עם תא מטען יותר, יותר גדול, ושתי דלתות barn doors, כאלה דלתות אסם שנפתחות לצדדים, שימשה גם כרכב מסחרי וגם כרכב משפחתי, זו הקאנטרימן והטראבלר. עוד גרסאות, המיני-ון, בעצם הרכב המסחרי לחלוקה, והפיק-אפ, הטנדר, כן, בפלטפורמה הזו של מיני אפשר לייצר כל מיני סוגי מרכב. עוד דבר, ב-1964 מיני ניסו לייצר רכב לצבא הבריטי, בסופו של דבר הם לא זכו במכרז של הצבא הבריטי, אבל נותר מזה המיני מוק, נותר מזה המיני, קוראים לזה, זה היום זה רכב חוף, מין רכב בגי כזה, משמש כרכב בגי, רכב אספנות, גם עם אותו מנוע 848 סמ"ק, 34 כוח סוס, אבל משקל מאוד מאוד נמוך, זו המיני מוק, גם מאוד מבוקשת כרכב אספנות, יש כמה יחידות בארץ שהגיעו לפה. ומפה אנחנו מגיעים לשם שהכי מזוהה מיני, שזה מיני קופר, ונבין מאיפה נולד הקופר הזה. אז ג'ון קופר, שהיה מהנדס רכב ובעלים של קבוצת מרוצי מכוניות בשם קופר, ייצר מכוניות פורמולה אחת, כמו הקופר T51 הזאת, קופר 51, מכוניות פורמולה אחת מאוד מצליחות בשנות ה-40 וה-50, הוא היה בעל קבוצת מרוצים והוא הבין את הפוטנציאל שיש למיני בגלל הרצון להרחיק כמה שיותר את הגלגלים לקצוות המרכב של מיני ושיהיו כמה שפחות סרחי עודף. סרחי עודף זה כל מה שיש מעבר לגלגל מלפנים ומעבר לגלגל מאחור. יכולת הניהוג של הרכב הייתה מאוד מאוד טובה וג'ון קופר התאהב ברכב הזה והבין שאפשר לשפר אותו לתת לו מנוע הרבה יותר חזק, והוא התחבר עם BMC ויצר את המיני קופר, בעצם מנוע הרבה יחסית לאותם ימים, מנוע יותר חזק ויכולות ניהוג, יכולות ספורטיביות יותר טובות, ובעצם הפך את המיני למכונית ספורט. עוד דבר שנולד ונשאר במיני בעקבות ג'ון קופר, זה הפסים האלה. ג'ון קופר, צריך להבין, באותם שנים המכוניות היו צבועות לפי צבע הלאום שלהם, זה הירוק, זה ה-British Racing Green, כמו שהוא קרוי, עד היום יש צבע כזה למיני, הגרמניות נגיד היו בעיקר, היו תמיד כסופות, בגלל זה הרבה מהפורשה, חלק מהצבע ה-signature color שלהם זה כסוף, פרארי, האיטלקיות תמיד היו באדום, ולכן אלפה רומאו ופרארי תמיד הצבע שלהם הוא אדום, אז לכל לאום היה את הצבע שלו, ג'ון קופר היה צריך להבחין בין המכוניות הבריטיות, בין המכוניות שלו למכוניות האחרות, הוא פשוט סימן אותם בפסים, שני פסים או פס אחד, כדי לסמן איזה נהג שלו, שהוא יוכל מרחוק לזהות את הרכב, ומזה קיבלנו עד היום את פסי המרוץ, שכולנו מדביקים על מכסה המנוע של המכוניות, עד היום על המיני, כן, כולנו דבר ראשון שהרכב יוצא מהסוכנות, מיד הולכים להדביק פסים. אז מפה נולדו פסי המרוץ מג'ון קופר, אם תהיתם אי פעם, ממכוניות הפורמולה אחת של ג'ון קופר. וג'ון קופר מייצר את מכונית הרלי האגדית, את המיני קופר שהתחרתה בשנות ה-60 וניצחה ברלי מונטה קרלו, אחד ממרוצי הרכב הקשים ביותר והיוקרתיים ביותר באירופה. מדובר על כמה ימים של רלי שחוצה את אירופה ומסתיים במונטה קרלו. והרכב הזה, ה-33 EJB, ניצח מכונית הרלי מספר 37, אתם רואים, ניצח במונטה קרלו ב-1964, נהוג בידי הנהג פטריק או פאדי הופקרק, שנפטר ב-2022 לצערנו, ופאדי הופקרק בעצם הוביל את מיני לניצחון. בעצם אפשר לראות פה בתוצאות, זה ב-1964, מכוניות מיני
ניצחו במקום הראשון, במקום הרביעי והשביעי, וזה היה מכונית קטנה, הם התחרו במכוניות עם מנועים ענקיים, ומכוניות ספורטיביות עם עבר ספורטיבי מאוד מאוד עשיר, כמו פורד פלקון וסאב 96 ווולבו ומרצדסים, כן, והמיני ניצחה, המיני הקטנה עם מנוע 850 סמ"ק שלה, ניצחה, אחר כך ב-1965 ניצחה גם במקום הראשון, וב-1967 מקומות ראשון, שישי ועשירי. וזה בעצם הביא למיני את תהילת המרוצים, ואת ה... יש אמירה כזאת בתחום הרכב שאומרים race on Sunday, sell on Monday. כאילו, תתחרה ביום ראשון, תמכור ביום שני. זאת אומרת, ההצלחות במרוצים יביא אותך להצלחות במחירות למחרת, וזה אכן מביא את מיני להצלחות במחירות. אפשר לראות פה פרסומת שמיני עשו לפני כמה שנים, שבו הם לוקחים את העבר ההיסטורי של המיני של מונטה קרלו, ושחברים אותו להווה של מיני היום. הרפליקה של מונטה קרלו, של מונטה קרלו. אנחנו רואים, it can't be done, אי אפשר לעשות את זה. פאדי הופקרק מספר שבאותם ימים הם כמעט לא ישנו, זה הראה לי שנמשך שלושה ימים, כמעט לא ישנו, היו לוקחים כדורים ממריצים, אמפטמינים, כדי להישאר ערים, ונסו בלי חגורות בטיחות, בלי אמצעי בטיחות, בלי כלום, וקיוו לא למות בדרך. כן, אז גם המכוניות האלה, המנצחות של רלי מונטה קרלו, נמצאות, מוצבות במוזיאון הרכב הבריטי בגיידון, מאוד מרגש לראות אותם שם. בעקבות זה גם נולדו, אמרתי, המיני קופר והמיני קופר אס בעצם, ב-1961 מיני קופר, היא כבר מנוע שגדל כמעט ל-1000 סמ"ק, עם 55 כוחות סוס, זה כבר הרבה יותר מהמקור, מקומה 34, והקופר אס עם מנוע 1071 סמ"ק, כן, תחשבו, קצת יותר מליטר. היום מתלוננים על מנוע 2000 סמ"ק שאין לו מספיק כוח, עם 70 כוח סוס, הגיע כבר ל-160 קמ"ש, המיני קופר המקורית, המוריס מיני קופר, הגיע ל-140 קמ"ש בסך הכל, וזה היה נחשב סופר סופר מהיר בשנת 1961. עוד גרסאות שנוצרו אחר כך, זו המיני קלאבמן והקלאבמן אסטייט, הקלאבמן סטיישן, הקלאבמן הייתה יותר מפוארת, ניסיון ליצור מיני מפוארת יותר, והאסטייט גם מיני הרבה יותר ארוכה ומפוארת למשפחות, מפוארת לפי אותם ימים. עוד ניסיון בסוף שנות ה-60 היה, טענו שהחזית של מיני לא מספיק מודרנית וניסו להפוך אותה ליותר מודרנית בעיצוב שנחשב אייקוני אבל פחות אייקוני מהמקור, ואחר כך חוזרים לעיצוב המקורי. אבל המיני GT, מיני 1275 GT, בעצם יוצרה ב-69, נחשבת עד היום רכב הספנות מאוד מבוקש, עם 60 כוח סוס, מנוע 1275, ספורטיבית מאוד. עוד גרסאות שיוצרו בשנים האחרונות, כבר בשנות ה-90, זה הקבריולה הפתוחה, ומיני כבר הרבה יותר גדולה, עם מנוע 1275, עם 50 כוח סוס, והקבריולה עם 63 כוחות סוס, עד שבעצם ב-96 הדגם האחרון, המארק 7, הדור השביעי של מיני הקלאסית, כבר עם הזרקת דלק, מיני מנסה להפוך להיות מודרנית, ומרחיבים את הכנפיים, מרחיבים את הגלגלים, מגדילים את הגלגלים, אבל עדיין היא לא רכב מודרני, היא רכב שיוצר איפשהו, תוכנן איפשהו בשנות ה-50, ומיוצר, בעצם יוצר כמעט ללא שינויים, שינויים קלים ועדכונים, אבל בעצם יוצר עד שנת 2000.
מ-1959 עד 2000, ובמקור, זאת אומרת, בסך הכל יוצרו מעל 5 מיליון יחידות מהמיני, ובשנות ה-60 הוא הופך להיות אייקון אופנה, מצד אחד הוא רכב עממי, אבל מצד שני מיני קורצת גם למעמד הגבוה ולסלבס, בגלל הרצון ליצור מיני ייחודיות, ואפשר לראות גם היום במועדון בטיולים שלנו, כמעט אין מיני שנראית כמו מיני אחרת, כל אחד רוצה לעצב אותה, לקשט אותה קצת אחרת, להיות ייחודי. אז אנחנו רואים פה את פול מקארטני מהביטלס, כן, עם המיני שלו שנמכרה בכמה מאות אלפי דולרים לפני כמה שנים, המיני המקורית שלו משנות ה-60, את פול ולינדה מקארטני, ג'ורג' הריסון מהביטלס עם המיני הפסיכדלית שהוא עיצב וייצר וצבא, רינגו סטאר, כן, ואנזו פרארי שהיה חבר מאוד טוב של ג'ון קופר, גם קנה אחת וטען שזה אחד הכלי רכב שהוא הכי אוהב, אנזו פרארי, מי שייסד את חברת פרארי. דוגמניות, שחקניות, שרלוט רמפלינג, מרן פייטפול, זמרת, אפשר לראות אותה פה בסוהו סקוואר עם המיני, כן, זה מאוד, מאוד 60's עם החצאית מיני, לולו הזמרת, כן, לא היה סלב בלי מיני, פיטר סלרס השחקן, וטוויגי, דוגמנית, כן, אם אני מדבר פה לקהל המבוגר, אז כולכם יודעים מי הייתה טוויגי, הנסיך צ'ארלס, היום המלך, כן, גם לא הייתה מיני, כשהוא היה סטודנט, וכמובן ג'ון לנון, ג'ון לנון הייתה מיני, ככה ש... ויש עוד הרבה אחרים, גם מיק ג'אגר וזמרים, שחקנים, לכל הסלבס הייתה מיני, זה היה נחשב רכב שהוא גם למעמד, מעמד הפועלים וגם למעמד הגבוה, זה היה הייחוד שלו. וב-1969 השתמשו במיני לסרט, לדעתי אני נדלקתי על מיני בעקבות הסרט הזה, לא ראיתי אותו כמובן ב-1969, נולדתי אחרי, אבל ראיתי אותו כשהייתי צעיר, וראיתי קטעים ממנו, הג'וב האיטלקי, The Italian Job, עם מייקל קיין, שמספר על שוד של חבורת שודדים בריטית שהם עושים בטורינו, באיטליה, והם משתמשים במכוניות מיני, כי הן קטנטנות, ויכולות לעבור בכל מקום. הם אומרים ש... הם ביקשו מהאיטלקים רשות לצלם בכל מיני מקומות, ואמרו, אנחנו נשאו שמה, באיטלקית מכוניות רואים מה כולם. זה גם מכונה, זה גם מכונית. אז אמרו, טוב, הם מחליצים, יצלמו שם כל מיני מכונות, בסדר. ואז הבינו שהם בתוך המוזיאונים והמקומות האלה הולכים לצלם מכוניות נוסעות, דורגות במדרגות, נוסעות במנהרות. בכל מקרה, הסרט השוד המוצלח הזה, הג'וב האיטלקי, מ-1969, קיבע את המיני כעוד יותר אייקון בריטי, אפשר לראות להם גם 3 מיני בצבעים של הדגל הבריטי, כחול לבן אדום. סרט הומוריסטי, מצחיק ומעניין, שמככב בו מייקל קיין, ממליץ לכולם לראות אותו אם לא ראיתם. בכל מקרה, הוא כולל בתוכו גם מרדף שמתנהל על הגג של מפעלי פיאט באיטליה. זה הגג של מפעלי פיאט, היה שם מסלול הבחינה, מסלול המבחן של פיאט. וחלק מהמרדף של השוטרים מתנהל גם על הגג של מפעלי פיאט. כן. ובסופו של דבר הם נמלטים עם הזהב מטורינו, ולא אגלה לכם את הסוף, תראו את זה לבד. אז זה הג'וב האיטלקי ב-1969, אחר כך גם השתמשו ילידי שנות, או ילידי שנות ה-70, ומי שראה פה טלוויזיה בשנות ה-80, אולי זוכר שהשתמשו בחלק מהקטעים של המיני, אלא גם בפרק, אחד הפרקים של מגייבר, פשוט רכשו את הצילומים של המיניז, והשתמשו בהם בקטעים של מגייבר, ואם אתם צעירים מדי ולא יודעים איזה מגייבר, אז בכלל אין מה לדבר. בכל מקרה, מיני תמיד נבחרה כאחד ה-Best British Cars, אחד האייקונים, אחת מהמכוניות הבריטיות המזורות ביותר והמוצלחות ביותר בכל הסקרים והמשאלים שנעשו אי פעם, היא תמיד מקבלת את זה.
את הציונים הגבוהים. גם בארץ היא שווקה, אנחנו רואים פה ב-1961, תחרות חברות המכוניות גוברת, הקטנטונת, מוריס מיני מיינור, כן? הקטנטונת מתוצרת איטליה, מוריס מיני מיינור, יצרני מכונית זו דווקא מתכוונים להרחיב את יצורה, ואף הכפילו עם בניית בית חרושת נוסף, לשם כך בברמינגהם, במקור בית החרושת שבו יוצרן היה באוקספורד, עד היום מיני מיוצרת באותו מקום, מיני באנגליה מיוצרת באותו מקום, באוקספורד, מכונית תינוק, כן, לשוות לה מראה הדור ורציני, כן, אפשר לראות פה המיני שהיא מקסי, כן, מוריס מיני מיינור, 1850 סמ"ק, זה פרסומת מ-1969, אפשר לראות פה בזוכים, בהגרלת הוועד למען החייל, כן, מ-1962, אז אחת המכוניות שתמיד חילקו הייתה מוריס מיני מיינור, תמיד בהגרלות של מגן דוד אדום חילקו איזה מוריס מיני מיינור, כן, פה כמו שהייתה קרויה, מיני מיינור הייתה קרויה בארץ, והנה משק התחבורה ב-1963, כתבה בדבר, מוריס מיני מיינור, נרשמה בספר תולדות התעשיית המכוניות כמכונית שסימלה מהפכה בדרך תכנון של מכוניות קטנות. מתכנני הזה הוכיחו שאפשר לייצר מכונית קטנה שאינה תופסת מקום רב וזולה שתכבוש את השוק, כן? והיא מגיעה ל-112 קמ"ש במהירותה ממוצעת 80 קילומטר לשעה, כן? וגם גנבו, כן? מחייל מילואים נגנבה מכונית מוריס מיני מיינור בשנות ה-70, כן? פעם היו מפרסמים מודעות כאלה בעיתונות, אולי מישהו ראה, המוצא יבוא על שכרו, נא להודיע לטלפון בתל אביב, נגנבה מכונית מוריס מיני מיינור, אז אם ראיתם, אז תדעו שהם נגנבו. בשנות ה-80 וה-90, כמו שאמרתי, מיני המשיכה להיות מיוצרת, אבל היא כבר לא עומדת בתנאים או בסטנדרטים של מכוניות מודרניות. אפשר לראות פה אחת מהגרסאות האחרונות שנקראת נייטסברידג' שהייתה מאוד מאוד ייחודית ומעוברת, יש לדעתי אחת או שתיים כאלה שהגיעו לארץ עם דיפוני עץ ואור, כן, רכב בצבע זהב, רואים פה את הכנפיים המורחבות והגלגלים הגדולים. אפשר לראות פה מבחן של ג'רמי קלרקסון מ-1994, מטופ גיר 1994, תוכנית הרכב הבריטית, ובו הוא מדבר על כך, זה רכב מאוד מאוד ישן ומיושן, אבל עדיין מענה לנהיגה. When you were younger, you used to love the Mini. Everybody did. It was completely classless. My primary school teacher had one, and so did Mick Jagger. It was all things to all men, too. Just as comfortable on the school run as it was on the Monte Carlo rally. Actually, it wasn't very comfortable anywhere, because then, as now, it's like a bouncy castle on wheels. But boy, could it handle. And 35 years on, it still can. This is the modern day equivalent of the Cooper, ההתנהגות שלה התנהגות טובה, התנהגות הכביש, התנהגות טובה. אז בכל מקרה נוצרו כל מיני גרסאות כדי להמשיך לייצר עניין וכל מיני גרסאות מיוחדות של מיני. בכל מקרה אמרתי, שבעה דורות למיני הקלאסית בעצם יוצרה עד שנת 2000. ולמה בעצם היא הופסקה? כי קרה לה כל מה שקרה לתעשיית הרכב הבריטית. בשנות ה-70, ה-80 וה-90 בעצם התעשייה הזאת נקלעה למשבר, עד שבשנות ה-90 כבר מיני עומדת על המדף למחירה, מפעל מיני עומד על המדף למחירה, כי הוא עומד להיסגר כל הזמן, וזה נקלע לקשיים, וב-1996 מי שרוכש אותו זה החברה שלנו מתחילת ההרצאה, BMW, BMW ב-1996 רכשה את המניות מממשלת בריטניה, מניות מיני, כי במסגרת כל הניסיונות לסייע ולהזריק חמצן למפעל הזה גם הוא פחות או יותר הולאם והוא הופעל על ידי ממשלת בריטניה, וב-1997 כבר בתערוכת ג'נבה
BMW מפרסמת איזשהו קונספט, מכונית תצוגה, שממש, איך היא רואה את המיני החדשה שהיא תייצר, וכולם חוששים מזה שהגרמנים בעצם משתלטים על האייקון הבריטי הזה, ואומרים בטח, בעצם ההנחה הייתה שהמפעל באוקספורד ייסגר, המפעל בברמינגהם כבר נסגר כחלק מהצמצומים, כבר לא צריך שני מפעלים, בשנות ה-60 וה-70 פעלו שני מפעלים כדי לעמוד בביקושים, אבל בשנות ה-80 כבר סוגרים את המפעל בברמינגהם, ועומדים, השמועה אומרת שעומדים לסגור את המפעל באוקספורד, אבל התקופה הזאת היא תקופה, סוף שנות ה-90, תקופת הרטרו, בעצם כל יצרן, בעצם הגל הזה האופנתי של הרטרו, התחיל עם החיפושית החדשה של פולקסווגן, שהצליחה מאוד בשנים הראשונות בעיקר, עד שכל אלה שקנו אותה הבינו שבסך הכל זה פולקסווגן גולף שהלבישו עליו מרכב חיפושית, והכנפיים הבולטות האלה מאוד לא שימושיות ותמיד דופקים אותם. בעצם החיפושית היום הופסק הייצור שלה, אבל היו לה כמה דורות, החיפושית החדשה, אבל יש גל רטרו של מכוניות שחזרה לשנות ה-50, ה-60 וה-70, ומסגרת גל הרטרו הזה, אמרתי, ב-2000 כבר יש שמועות ש-BMW הולכת להרוס את המיני פלנט, את המפעל של מיני, כן, Rovers Oxford Factory, כן, now BMW is set to axe, כן, להוריד עליו את הגרזן, ובסופו של דבר נחתם הסכם עם ממשלת בריטניה, שבו BMW התחייבה להמשיך את הייצור במפעל באוקספורד, לא להעביר אותו למדינות אחרות, למרות שהיום היא מייצרת את מיני בכמה מדינות, לא רק באנגליה, הטענה היא שהמפעל באוקספורד לא מספיק לעמוד בביקוש, ואז מייצרים גם בהולנד וגם באוסטריה, ואת המנועים מייצרים היום בגרמניה, ועוד חלקים היום של החשמלית מייצרים בסין, אבל הייצור העיקרי נעשה במפעל באוקספורד, ככה הוא נראה היום, מפעל מודרני, בקאולי באוקספורד, באותו מקום שבו ייצרו את המכוניות BMC, את האוסטינים מתחילת המאה, מקום שספג הפגזות בתקופת מלחמת העולם השנייה, ואחר כך ייצר את המיני, עד היום הם גאים בזה שמייצרים את המיני באותו מקום, הייתי שם לפני כמה שנים, זו אכן חוויה נהדרת לכל חובב מיני, ולהפתעתי כל החברים איתי בביקור בלונדון שמחו להגיע והיו מרותקים לראות את הייצור של המיני. אם אתם מזדמנים, זה כ-4 שעות נסיעה צפונית ללונדון, צריך להירשם מראש ולשלם, עולה כמה עשרות פאונדים לאדם, נרשמים וקובעים תאריך, והביקור במפעל אכן מרתק. אפשר לבקר בסדנאות שבהם מייצרים, הרובוטים מרתחים את המרכב שלה והשלדה של המיני, ואחר כך באולם ה-Final Assembly, ההרכבה הסופית של מיני, לא באולמות הצביעה והדברים האלה, אבל אפשר לראות אותם. בכל מקרה, BMW פונה למעצב הרכב פרנק סטפנסון, אחד המעצבים המוכשרים ביותר בעולם עד היום, מי שחתום על עיצובים כמו ה-BMW X5 והפורד אסקורט קוזוורת ופרארי F430 והמקלארן וגם הפיאט 500 המתחרה ומזרטי ועוד מקלארן ועוד ועוד ועוד, אחד המעצבים המצליחים והמוכשרים בעולם, והם פונים אליו לעצב את המיני, והוא, יש לו ערוץ יוטיוב נהדר לפרנק סטפנסון שנקרא How I Designed, בו הוא מספר על תהליך העיצוב של המכוניות האלה שהוא עיצב, והוא באכן מעצב גרסה מאוד מוצלחת של המיני, הופך אותה למודרנית, אך עם זאת שומר על הקווים הכלליים. In fact, you would realize it was actually sort of like a three-tiered cake. You would have the roof, you would have the glass, and the body was a third element. So in my view is... בעצם באמצעות החלונות המושחרים, הקורות המושחרות, הוא הפריד בין הגג לבין הגוף, ויצר בעצם עוגת שלוש שכבות, הוא קורא לזה free layer cake, את הקורות A, זה נקרא את קורות A, קורות B וקורות C, קורות A
דחפו כמה שיותר קדימה, בגלל זה כולנו שנוהגים במיני, עד היום יש לנו חלון קדמי מאוד קטן, ולא רואים את הרמזור האדום אם אנחנו עומדים ראשונים ברמזור, וצריכים להתכופף בשביל להסתכל, אבל זה התוצאה הזאת של הקורות A, ובעיקר זוכרים את הריתוך הזה, קו הריתוך האלכסוני בכנפיים? אז הנה הוא פה. Pretty much like a three-tiered cake. One important element on the original Mini was a weld flange. It means two panels coming together, and typically those panels that come together are joined from behind, so you don't see the joint. Because it was such a strong design element, I wanted to emphasize that. So I kept that line on the car. That meant that the hood... את המכסה מנוע שנראה כמו קונחייה בעצם, שמקיף גם את הכנפיים ומתרומם כולו. בדור הראשון גם הפנסים התרוממו עם מכסה המנוע, עד שבעיות רגולציה בדורות הבאים בעצם קובעים שהיום פנסים חייבים להיות מקובעים לרכב, והם לא עולים עם מכסה המנוע. אני ממליץ לכם לצפות, אני אצרף קישור לסרטון ביוטיוב בתיאור הסרטון. בעצם הוא מדבר על כך שאם לוקחים את הקווים של החלונות והקורות במיני, ובעצם הם כולם מתחברים בנקודה מעל המיני, מה שיוצר בעצם את המבנה ההרמוני והפחוס הזה של מיני, הוא מדבר על החזית שבה הוא הפריד בין שני חלקי הגריל, התחתון והעליון, כדי ליצור את המבט של הבולדוג הבריטי, כן, זה אייקון בריטי, הבריטיש בולדוג, או המיני דוג, כמו שהוא קרוי, לתת לה בעצם מראה קצת כועס מלפנים, כן, אנחנו מזהים בכל דבר פנים. מאחור בעצם ההפרדה של הפנסים, ההרחקה שלהם מהבגז, זה קיים במיני הראשונה והשנייה, דור ראשון ודור שני של המיני החדשה, לא בדור השלישי, יוצר מימד רוחב, יוצר מכונית הרבה, שנראית הרבה יותר רחבה ממה שהיא. בכל מקרה, זו התוצאה, המיני R50, 2002 היא הוצגה, בעצם התחילה להימחר ב-2002, הדור הראשון של המיני החדשה, ה-R50 כמו שהיא קרויה, היה להיט מהרגע שנוצר, בעצם מכונית ספורטיבית, נקראה כבר מיני קופר, והשם קופר הפך להיות שם נרדף למיני והתחבר איתו, והפכה להיות להיט מהרגע שהיא הוצגה. בניגוד לחיפושית שהייתה, היה לה הרבה הייפ ו... הרבה התרגשות כשהיא נוצרה, ואחר כך התחילו לנהוג בה והבינו שהיא לא מאוד מעניינת לנהיגה, המיני הייתה גם מהנה לנהיגה ומעניינת לנהיגה. אחת הבעיות במיני, בעיקר בדור הראשון, הייתה שבגלל שהוציאו הרבה כסף על העיצוב, נשאר פחות כסף לשאר המכלולים, ככה שאת המנועים מגרדים ממנוע של רובר, ותיבת ההילוכים מגרדים מאיזה מקרייזלר, ועושים איזה שעטנז, והחלקים, בואו נגיד, הן לא מזדקנות טוב, הן מאוד חמודות הדור הראשון, אני אוהב אותן מאוד, אבל הן לא מזדקנות טוב, בעיקר לא הגיר הרציף של קרייזלר. אפשר לראות פה את הפנסים האחוריים שמופרדים מהבגז ונותנים מימד רוחב. בתא הנוסעים בעצם המיני קיבלה את עדיין את ה מד המהירות הזה במרכז הדשבורד, במרכז לוח השעונים, סמל אייקוני למיני המקורית, ואחר כך מוצגת מה שנקרא R53 או הקופר S, עם מנוע הרבה יותר חזק, מנוע 164 כוחות סוס, עם אינטרקולר, עם מצנן ביניים, סליחה, עם סופר צ'ארג'ר, עם מקדש על שמעלה את האספק והופך אותה להרבה יותר ספורטיבית. וב-2003 נוצר הריבוט, הסרט האיטליאן ג'וב השני, בעצם משתמש במיני החדשה, שוב, אותו צ'רלי קרופר, משתמש בשלוש מכוניות מיני, הפעם בלוס אנג'לס, לבצע שוד של מכוני קרב, מיני ליצור את הממד האייקוני הזה
חשבתי שהממד האיקוני הזה שיש לי עד היום. כן, ו... מיני שנוסעות בתעלות, בתעלות הביוב, סרט מומלץ, סרט שוד, למי שאוהב סרטי שוד, עם מרק וולברג, שרליז תרון ועד נורטון. ב-2005, המיני קבריו, ה-R52 יוצרה, מיני עם גג פתוח, גג נפתח, והפכה להיות גם להיט, כן, ככה נראית כשהיא פתוחה. גרסת GP, גרסת ה-GP שלה ב-2006 עם 218 כוחות סוס. אני עובר על זה מהר כי אנחנו בעיקר התעסקנו במיני הקלאסית. ב-2007 נוצר הדור השני של המיני, המיני החדשה בעצם, ה-R56. היא קצת גדלה בממדים, אבל שומרת על העיצוב המקורי. מנוע שפותח עם פז'ו, שנקרא מנוע פרינס, מנועי טורבו ולא מנוע שמוקדש באמצעות מקדש על, באמצעות סופרצ'ארג'ר, הרבה יותר אמין. וכמובן הקבריו, גרסת קבריו שלה. עוד משהו שיצרו ב-2008, המיני קלאבמן. המיני קלאבמן הייתה רכב, איך אומרים באנגלית, קוורקי, קצת מוזר, אבל מאוד מאוד חמוד, בעצם עם גם דלתות אסם, ברנדורס מאחור שנפתחות, ומימין היו לו שתי דלתות, בעצם דלת אחורית שנפתחת הפוך, כמו סויסייד דור כזאת, ודלת, שתי דלתות קדמיות. בעצם בצד של הנוסע היו לו שתי דלתות, בצד של הנהג דלת אחת. נחשב רכב מאוד מאוד מעניין. GP, הגרסה הספורטיבית ביותר ב-2011, שלושה אקזמפלרים הגיעו לארץ מהדגם הזה, ללא מושב אחורי, מנוע הרבה יותר חזק. ב-2012 מיני הייתה מאוד הרפתקנית, לדעתי הכי הרפתקנית שהייתה עד היום, ויצרה את הרודסטר והקופה, בעצם שתי גרסאות של מכוניות דו-מושביות, שני מושבים בלבד, הרודסטר בעצם גרסה פתוחה והקופה גרסה סגורה. לגג של הקופה הם אמרו שהוא בהשראת כובע בייסבול הפוך, כמו כזה דבר, פחות מוצלח לטעמי, יש מי שאוהב את העיצוב הזה, אבל הרודסטר נחשבת לאחת המיני היפות ביותר שנוצרו אי פעם. בניסיון לקרוץ לשוק האמריקאי ולשוק ה-SUVs, מיני ב-2010 ייצרה את הקאנטרימן, זוכרים את הקאנטרימן מקודם, ואת הפייסמן, פייסמן זה גרסת שלוש דלתות והקאנטרימן חמש דלתות, ניסיון ליצור ג'יפון, הוא ה-R60 וה-R61, פחות הצליחו, הקאנטרימן הצליחה, הפייסמן פחות, גם יש, לא יודע, אולי נמכרו 20 בארץ כאלה, וב-2014 הוצג הדור השלישי של מיני, ה-F56, בעצם הדור שנמכר עד היום בשינויים קלים, ולראשונה למיני יש גם חמש דלתות, גרסת החמש דלתות הארוכה, שוב בניסיון לקרוץ לעוד שווקים, למשפחות יותר גדולות, משתמשים עכשיו כבר במנועי BMW, אחד למנועים שלושה וארבעה צילינדר שפותחו ב-BMW, מיוצרים במינכן ומורכבים על המכונית במפעל באנגליה, מנועים הרבה יותר אמינים וטובים, כבר היה כסף להשקיע, וב-2016 יוצרה ה-F57, הקבריו, לי יש קבריו מ-2016, אחת הראשונות שהגיעו לארץ, גם מהדגם הזה, כן, רכב הכי, לדעתי הכי טוב שמיני יצרה, הכי כיפי לנהיגה, אבל יש החולקים על זה. וב-2014 עוד דגם שכמעט יוצר, זה דגם קונספט, זה דגם תצוגה שנקרא מיני סופר לג'רה, שהוצג בתערוכת עיצוב באיטליה, אחת המיני היפות ביותר שהלוואי שהייתה מגיעה לייצור, וכולנו היינו מקווים, וכל פעם יש שמועות שהם הפעם עומדים לייצר אותם, אבל הם לא, כי מיני מבינים שהשוק היום הוא השוק האמריקאי, וצריך לייצר SUVs וג'יפים, ופחות מכוניות ספורט, אבל משהו כן קיבלנו מהקונספט הזה, מהסופר לג'רה, תראו כמה היא יפה מלפנים, בתא הנושאים שלה, גם מבפנים, גם מבחוץ, מה שקיבלנו מהמיני הזאת זה פנסי דגל אנגליה, כי הדבר הזה היה כל כך מוצלח, והתגובה הייתה כל כך מוצלחת,
שזה שולב במיני החדשות מ-2018-19, פנסי דגל אנגליה. עוד דבר, עוד גרסה, זה המיני קלאבמן, זוכרים אותה עם הדלתות אסם המקוריות, שה-F54 שיוצרה כבר, הוצגה ב-2016, כגרסת סטיישן בעצם למיני, רחבה יותר וארוכה יותר. וב-2017 הקריצה לשוק האמריקאי עם הקאנטרימן החדשה, הרבה יותר SUV, מבוססת על אותה פלטפורמה של BMW X1, כבר מה שאנחנו קוראים ג'יפון או SUV בגודל יותר גדול, כן, SUV קטן, אבל הרבה יותר גדול ממה שמיני רגילה, ואחר כך ב-2018 את הפלאג-אין הייבריד, את הגרסה ההיברידית נטענת, וגרסאות ג'ון קופר וורקס. ג'ון קופר וורקס הייתה סדנת, שהסדנת שיפורים חיצונית למיני, בהתחלה היא הייתה עוסקת בשיפור של מיני וייצור של חלקים משופרים למיני, חלקים למנוע, חלקים להיגוי, למתלים, כדי ליצור גרסאות ספורטיביות. ראינו את הסרט מ-2003, הם השתמשו שם בשלוש מיני ששופרו על ידי סדנה החיצונית הזאת שנקרא ג'ון קופר וורקס, הסדנה בעצם של ג'ון קופר עצמו, ובסופו של דבר מיני רכשה אותה ב-2006 והפכה את ג'ון קופר וורקס או את ה-JCW או ג'ון קופר וורקס לגרסאות ספורטיביות של מיני שנמכרות עד היום. גרסאות הקצה נקראות ג'ון קופר וורקס. המיני החשמלית הוצגה ב-2020 כניסיון ליצור מיני מודרנית חשמלית, אבל עם רכב מאוד מענה לנהיגה, נהגתי עליו, אבל הטווח שלו עדיין לא מספק. זה בעצם רכב מיני שהוכנסה לתוכו סוללה, מנוע חשמלי וסוללה, ואין מקום מספיק לסוללות, ולכן הטווח שלו הוא בסביבות ה-170 קילומטר על סוללה, טווח שהיום לא נחשב מספק, שיש כבר כלי רכב שעושים 300, 400 ו-500 קילומטר בין טעינה לטעינה, אבל זה דגם ראשון של מיני חשמלית. החישוקים האלה שנראים כמו שקע חשמל בריטי, יש שאוהבים אותם ויש שלא, אני פחות אוהב אותם, אבל זה רכב מאוד מענה לנהיגה. גרסה מ-2020 של פאדי הופקרק, גרסה עם גרסת הטריביוט למונטה קרלו. נעשו כמה גרסאות למונטה קרלו עם המספר הזה 37, זה המספר של המכונית מרוץ שלו. הייתה גם גרסה מ-2004 עם המדבקות פה שהיה כתוב עליהן 33 EJB, הלוחית רישוי המקורית של המכונית מרוץ של פאדי הופקרק, ולצערנו פאדי הופקרק נפטר בשנה האחרונה, לפני שנה. מה אוהבים לעשות חובבי מיני? אוהבים להיות ייחודיים ולהתחבר ביחד. בעצם מסע שמתקיים כל שנה בארצות הברית שנקרא מיני טייקס דה סטייטס, מיני כובשת את המדינות, מסע מאטלנטה לפאום ספרינגס קליפורניה שחוצה בעצם את ארצות הברית, ומדובר על מאות ואלפי מכוניות שנוסעות במסע הזה. הראיתי לכם בהתחלת התמונות שלנו, המועדון, אנחנו מביאים 30-50 מכוניות לטיול, לשיירה ארוכה, אז תחשבו על שיירות כאלה של אלפי מכוניות, ונעשו כמה, כל פעם מנסים לשבור שיאים, כמה מיני אפשר להכניס על גשר אחד, לחצות גשר אחד, כל מיני מנסים לשבור שיאי גיניס, כי מה שאוהבים לעשות, אוהבי המותג הזה, זה להתחבר ביחד ולהיפגש. גם יש כללים, כשאתה פוגש מיני אחרת בכביש, אתה חייב לנופף לה וכל מיני כאלה דברים. אני מנסה להנחיל את זה גם לנהגים בארץ. אז זה המיני טייקס דה סטייטס, כן, ככה זה נראה, MTTS ב-2022. מה יש לנו בעתיד? אז זו המיני אייסמן, שמכונית תצוגה שהוצגה בשנה שעברה ב-2022, אמורה להדגים את הטכנולוגיות של מיני ואת הכיוון שאליו היא הולכת, אולי לא הכיוון שכולנו היינו רוצים, אבל בעצם כיוון של חשמל, הרבה אלקטרוניקה, מסכים בכל כיוון, הרבה שימוש בטכנולוגיות LED בכל דבר. ועוד דבר, עוד דגם שהוצג השנה, בהתחלה כתמונות ריגול, אחר כך כתמונות כבר רשמיות,
ככל הנראה כך תראה המיני החשמלית החדשה, יש שאוהבים אותה, יש כאלה שפחות, אבל זה הכיוון שאליו הולכת מיני, לטוב ולרע. בכל מקרה, סקרתי היסטוריה ארוכה, מהמיני הקטנטונת הזאת, עד לשלושה דורות של המיני החדשה, ואפשר לראות איך היא גדלה עם השנים, כי רוצים גם לאפשר יותר מרחב, גם לאפשר יותר בטיחות, בטיחות פסיבית, ובטיחות לנוסעים בתא הנוסעים, אז חייבים להגדיל אותה ולהרחיב אותה, ולהגדיל אותה ולהרחיב אותה, עד שהגענו לשלושה מטר שמונים הזה. בכל מקרה, זו ההיסטוריה של מיני, מכונית שהוצגה ב-1959, ובעצם קיימת כמותג עד היום, ואני מקווה שהצלחתי להעביר לכם קצת מהאהבה שלי למותג הזה. זהו, ותודה רבה לכל מי שהצטרף להרצאה הזאת והאזין לה, ותכף אוכל לראות גם אתכם, ולדבר איתכם. שלום שלום לכולם. רגע, תכף נאפשר לכם גם לדבר ולשמוע אתכם. אנמיוט, כן. שלום שלום לכולם. אלן דרור, שלום. כן, רונן. אלן. כן, אני לא רואה אותך, אבל אני רואה את הריבוע שלך. כן. תכף אני אנסה לפתוח מצלמה. הרצאה מאלפת. כל הכבוד, תודה רבה. מאוד מאוד נהניתי. אני אחד מאלה שאוהב את המיני מילדות, וחלמתי תמיד שיהיה לי מיני, ובשנה האחרונה אכן הגשמתי את זה. נפגשנו בטיול האחרון עם הקלאב מן הירוקה. כן. ובטח, אני מאמין שנתפגש גם בשבוע הבא, בטיול. כן. זהו, המון המון תודה. תודה רבה. אני אומר... דרור, תודה רבה. היה ממש מעניין. גל, את מוכרת מיני למחייתך, נכון? נכון, האמת שאני מכירה את ההיסטוריה, כי למדתי אותה, אבל היה מרתק לשמוע את זה, ולראות ש... שמישהו באמת גם ככה אוהב את זה כמו כמונו, באמת, תודה רבה. תודה, תודה רבה גל. גל עובדת בסוכנות בדלק מוטורס היום. רונן, אני רק רוצה להגיב למה שאמרת ולהתחבר. מיני, אני שומע את זה הרבה מאנשים וזה גם אצלי, מיני קונים כי זה חלום. מיני לא קונים כי זה רכב הגיוני. זה רכב, כמו שאני אומר, הוא לא מנצח בשום טבלה. לא בגודל ולא במהירות ולא בזה, אבל קונים את זה כי רוצים את הרכב הזה. הוא פחות נוח, הוא פחות שימושי, אבל נהנים מכל רגע שנוהגים בו. ומי שמתאהב ברכב הזה, מתאהב בו לעד. אני, יש לי כבר מיני שלישית, מ-2013. אני מחזיק היום במיני שלישית, שכבר אצלי עוד מעט 8 שנים. מיני פתוחה שאני מאוד מאוד נהנה ממנה. וכל פעם מישהי יצרה אותי באיזה פקק בצומת רעננה ואמרה לי, בכל היער הזה של מכונות הליסינג הכסופות והלבנות, לראות את האדומה הפתוחה הזאת, זה כמו לראות פרח בשדה קוצים. זה, כן, זהו. נטלי, רצית להגיד משהו? נטלי לוי. כן. או, טוב, כנראה שלא. טוב, בסדר. יש לי פשוט בעיה. כן, נטלי, עכשיו, אופ. התנתקה לנו. טוב, היא ניסתה לדבר. דרור, רציתי להגיד לך תודה רבה. הקשבתי לכל ההרצאה, מעניין ממש. אני מאוד אוהבת את המותג וככה להכיר לעומק את ההיסטוריה. מדהים, תודה רבה לך. תודה לי, לי, לי פעילה במועדון מיני וגם מובילה טיולים. תודה רבה. נעים מאוד, תודה רבה. תודה לכל האנשים שהצטרפו להרצאה, למאזינים הקבועים וגם לחדשים, כמו שאמרתי. רגע, נטלי מנסה להתחבר אלינו. נטלי, כן, אני מתנצלת, הייתה לי בעיה. כן. עכשיו שומעים אותי? שומעים, כן, דברי. אז רק רציתי להגיד תודה רבה, חידשת לי ממש, אני מתנצלת, אני אפילו לא מצליחה לפתוח את המצלמה. רציתי להראות לך שאני מחזיקה ספר ביד של מיני, פשוט לא יודעת למה לא עובדת לי המצלמה פה. היה ממש מעניין. האמת שלאבא שלי הייתה מיני, זה היה הרכב הראשון שלו, אפילו בנה אותו במוסך, בצבע זהב. מיני קלאסי? כן. הוא זה היה החלום שלו, ומגיל קטן כל הבית שלי מלא במכוניות קטנות כאלה, של מיני צעצוע,
וזה הסיבה שזה גם הרכב הראשון שלי, כי גדלתי לדבר הזה, ובחיים, כאילו לפני שקניתי את המיני, מבחינתי זה מיני מיינו, אני לא יודעת שאומרים מיני קופר, כי זה מה ששמעתי בבית. ככה מבדילים בין זקנים לצעירים. זקנים לצעירים מיינו, כן. בלי לפגוע בזקנים, כן. לא, זה בסדר, אבל לא בשיחה. האמת שזה נכון, כל פעם נכנסים אליי לעולם תצוגה, הנה מיני מיינור. כן, עוצרים אותי בכביש, זה מיני מיינור? דור, אגב, אי אפשר לפתוח מצלמה, כי כתוב שחסמת את זה. אני חסמתי. כתוב, you cannot start your video because the host has disabled it. אוקיי, רגע. לא, אני לא יודע. אוקיי, יכול להיות שמשהו בהגדרות. בסדר. טוב. אבל תודה רבה רבה, היה מקסים. תשלחי לנו תמונה בקבוצה שנראה. אני שולחת, אין בעיה, גל. תודה רבה לך, דרור. תודה רבה. תודה. לילה טוב לכולם, ולתראה עוד שבועיים בהרצאה הבאה. ערב טוב. ביי ביי. ביי ביי.